עכשיו אנחנו לצלם דוד רובינגר, בן 92, שהלך לעולמו הלילה. הוא יובא למנוחות מחר בשעה 10 בבוקר בבית העלמין בגבעת שאול בירושלים. אנחנו ניפרד ממנו כאן יחד עם שרון סופר, עוצרת הכנסת. שלום לך. אני רוצה להתחיל דווקא בשאלה ששאלתי אותו לפני כשנה בערך. הכנסת חגיגה 50 שנה למשכן, לבניין הזה, והוא בא להתראיין כאן, ושאלתי אותו דווקא על הקווים האדומים שלו כצלם עיתונות, וזה מה שהוא השיב. עניין של אימון שנתנו לי להיכנס לצלם בכנסת במזנון, זה לא רק משום שהיו לי הכי הרבה צילומים מהימים מהם, אלא משום שאני חושב שהצלחתי לא להיות פפראצי. זה הקו בין צלם עיתונות לבין פפראצי הוא דק, דק, דק. באחד המקרים, אני זוכר שישבתי במזנון, ולימור לבנת, השרה, הוציאה ליפסיק, שמה ליפסיק, ואני אינסטינקטיבית מרים את המצלמה מצלם. היא נותנת לי מבט, והבנתי, אני באותו רגע הבנתי, זה לא, קמתי והתנצרתי, מחקתי את הצילום הזה. כיוון שפה הגבול הדק, איפה אתה נכנס לפרטיות שזה לא זכות הרבים לדעת? מקסים, נכון? מקסים, נכון. טוב, הכנסת מציגה את הארוחה של דוד רובינגר. הוא באמת היה בן בית בכנסת, ורמת מה שהוא מספר בקטע הזה על כך שהוא זכה לאמון מחברי הכנסת, אגב, לדורותיהם, ימין ושמאל, מכל גווני הקשת. נכון, יש לנו בכנסת תצוגת קבע של צילומים שלו, שמרבות השנים שינינו, שיפרנו, חידשנו את פניה, והפכה לתצוגת קבע. המיוחדות, אני חושבת, של רובינגר והמקום הזה, של בא מתוך כבוד שלו למצולמים שלו. כבוד לבן אדם, קודם כל, כאיש מאוד אנושי, חיפש את הרגע האנושי, זה שמולנו, אבל עם זאת נסתר מהעין. וכך הוא צילם גם את חברי הכנסת ובאי הבית, זכה לזכות מיוחדת מתוך האמון הרב לצלם במזנון הכנסת, כמו שהוא אמר. היו הרבה מאוד רגעים שהם יכלו להיות, לעשות רעש תקשורתי, אבל הוא לא חיפש את הצהוב. אני חושבת שהוא חיפש להביא את הנקודה האישית, האנושית, ומתוך באמת הערכה כבוד לבן אדם המצולם שלפניו. אגב, צריך לומר שאחת התמונות הכי מפורסמות שלו זו התמונה של הכותל, נכון? ב-67, נכון. אחרי כיבוש ירושלים. אנחנו עוד מעט מגיעים לציין, ליום שבו נציין 50 שנה לייחודה של העיר. אז זו תמונה, כמובן, אני חושבת שהיא באמת נכנסה אחר כך לטיים מגזין, נכון? כן, זו תמונה שהפכה לאיקונית וסמל. הוא מבחינתו היא לא התמונה שהיא הכי מוצלחת מבחינתו, היה לו מפריע שיש שם איזה דמות מצולמת, פרצוף מצולם מאחור ועוד הפריים לא סגור עד הסוף, אבל הצילום הזה זה גם עם הסיפור, הוא הגיע מהדרום בזמן המלחמה ורץ לשמע שהוא מתוכנן משהו, קורה משהו בירושלים, הגיע הביתה, שם את הדברים ורץ מיד לכנסת, לכותל לירושלים, בעודו שוכב ומצלם את התמונה הזאת, לכן הזווית הזאת. והאמת, כשהוא מעביר אותה הלאה לצורך לעיתונות, הוא עוד לא ידע שזה יהפוך לכזה אייקון. אבל גם היא מראה רגע מאוד אנושי, וזה אני חושבת שמאפיין את רובינגר, גם כאישיות שהייתה לי הזכות הגדולה להכיר ולעבוד איתו כשעשינו כאן את התערוכות בכנסת, גם כאישיות וגם כמו שזה משתקף בצילומים שלו. באת אליו הביתה. נכון. על מנת להכין את התערוכה הזאת, ואת צילמת אותו? הפעם האחרונה, הייתי אצלו מספר פעמים, הפעם האחרונה זה כשחיפשנו לצורך תצוגה בכנסת, קיבלנו את המספריים ואת הסרט שאיתם נחנך משכן הכנסת שוב לפני 50 שנה, וחיפשנו צילומים של רגע גזירת הסרט, צילום כזה לצערנו עוד לא מצאנו, אבל הייתי אצלו, זה היה רק באוגוסט האחרון, לפני חודשים ספורים, כמו שהוא ליווה את ההיסטוריה של מדינת ישראל, זה משתקף על קירות ביתו,
וכמו שנאמר, לא התאפקתי וצילמתי ברשותו אותו. גם ההתפעלות שלי, בן אדם בן 92, העבודה מול המחשב, mm-hmm. הוא יותר וחיפש. זו תמונה שלך, נכון? מה שאנחנו רואים עכשיו. זו תמונה שצילמתי אותו, כן, mm-hmm. חותם על הספר שלו, הספרו האחרון שיצא, וחיפשנו יחד במחשב, הוא היה כאן, בדרכו לחפש, הכל היה אצלו מקוטלג ושמור היטב, בקלות יכל לחפש את התמונה. באמת בחרנו לתצוגה הזאת שעליה דיברתי, תמונה מקסימה שהוא צילם מהטקס של חנוכת משכן הכנסת, שהוא מצלם את הקהל גם מזווית מאוד מיוחדת, קהל הרב שהגיע לטקס של חנוכת משכן הכנסת, ובאותה הזדמנות קיבלתי ממנו גם צילומים, עברנו גם על צילומים של שלב הבנייה של משכן הכנסת, חלקם הם לא מוצגים כאן, אבל הם מספרים את סיפור הקמה של המשכן. אז זהו, חלק מהתמונות האלה זה עכשיו תמונות שלא נכנסו לתערוכה, נכון? נכון. כי מה, כי לא היה מקום? שהתהליך, שמה שחיפשנו כאמור זה לתצוגה מסוימת של המספריים והסרט, ששילבנו גם את הפטיש שנעשה במיוחד לכנסת לאחר בחירת הכנסת הראשונה, עם המספריים והסרט שהיו למשכן הקבע של הכנסת. רומינגר ליווה בכנסת גם צילומים שלו מימי בית פרומין, ליווה את המעבר של הכנסת ממשכנה הזמני בבית פרומין עד גם למשכן הקבוע כאן. גם בשנים האחרונות, נדמה לי שגם כשהוא בא הנה לכנסת לפני שנה, עדיין המצלמה הייתה תלויה עליו. המצלמה הייתה חלק מהלבוש שלו. הוא לבש את הז'קט הצלמים שלו והמצלמה, והוא היה, גם כשהוא יצא מחוץ לביתו לכוס קפה בירושלים, המצלמה תמיד הייתה איתו. כן, זה ממש הפך להיות איבר מאיברי הגוף שלו. הוא צילם כל הזמן, זאת אומרת, הוא לא הפסיק עד הימים האחרונים, הוא כן. צילם וחידש את העבודות שלו, והיו לו תערוכות גם ברחבי העולם. כן, צריך אבל לומר, אפופו התיעוד הזה, שחברי הכנסת רכשו לו אמון, אנחנו עוד נראה גם בהמשך תמונות שלו, הוא מספר על לימור לבנת שהיא לא רצתה שהוא יצלם אותה, אבל היום נדמה לי שלא מאפשרים לכל צלם עיתונות להגיע לכל מקום, בטח לא למזנון חברי הכנסת. איך בכל זאת הוא זכה במעמד הזה? אני חושבת שהוא זכה במעמד שהוא שמר על קו שמכבד את המצולם, קו שלא מחפש, או הסיפור, הוא היה מספר שהוא ידעו חברי הכנסת שהוא לא יצלם אותם כשהם אוכלים ספגטי והם יתלכלכו בסנטרם, שהוא לא זה מה שהוא מחפש כשהוא מגיע לצלם גם בתוך מזנון הכנסת, אלא איזשהו רגע אנושי ואישי, וזה מה שהוא ביקש לחפש. לא את הרגע המביא שלנו, אלא רגע המכבד את המצולמים שלו בנקודה אישית, אנושית מאוד. כן, שרון סופר, תודה רבה לך.